קורה לך? גשם, אתה מסוכר? מה העניין עם אותך? מצטער. רטוב קצת. מה קורה? בסדר, אני מחכה לך פה, אנחנו צריכים... יאללה, בוא. כנס ליקב. לא מבשלים? לא, קודם כל נעשה סיבוב ביקב, נראה את היין. מה הולך פה? מה זה איבי? מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים יין לבן טוב לבישול. סוביניון בלאן מכרם בן זמרה. יופי של יין עם חמיצות טובה ועם ארומות פרחוניות ואופייניות לזן. הוא נקרא גנב. גנב? כן, גנב. הוא גונב יין מחבית. בנהיני, הגונב מגנב זה פטור. אהבתי את הגנב. הנה. אנחנו נכין לך היום מרלן. יפה זה. שזה קוראים לו מרלן, גם הצרפתים קוראים לו מרלן. והדייגים אומרים עליו מרלן ולא בקלה, כי הוא בעצם בקלה. איזה שיניים יש לו, אידי? כן, יש לו שיניים. כי אנחנו נשתמש בשיניים שלו הפעם. אנחנו ניקח אותו. המרלן, וככה אנחנו נבשל אותו בצורה הזאת, שיהיה חביבי. תראה לי אותך? משהו אתה. משהו. יאללה, איך אני רואה אותך בדק משקפיים? אנחנו נעשה טף של חורף, קצת חצילים, קצת שורשים, סלרי, בצל כמובן, והרבה שום. היום לא יהיה לנו ציר ירקות או ציר דגים, אנחנו נשתמש ביין. שהבאנו מהחבית. הבאנו מהחבית. וזה יהיה הציר שלנו, הטעם שלנו. הנה כל המכלים, אתה רואה פה את השורה? אז אם נגמר לך, אני רק פותח לך את הברז, זה זורם לך לסיר של הציר. ישר לציר של הציר. טוב, בוא נתחיל. יפה מאוד, כל הכבוד. אני יודע שלא תאמין לי, אבל ראיתי בן אדם הולך על המחל. כן, הם הולכים על המחל, הם בודקים את המפלס. יש לך אושר ובריאות, שמחה ואהבה. רק, ואצבע למעלה. ופרנסה טובה. תודה, לחיים. שלא נדע מחסור. שים אותם ככה. לא סיפרת לי מאיפה בא הדג. הדג בא מהים התיכון. זה דג של הים התיכון. בעבר הוא היה נפוץ בחוף אצלנו. זאת אומרת, זה דג שפעם שנתפס, יש. כן, בדיוק. הוא לא זמין, הוא לא סדיר. לא סדיר. אז אנחנו עושים חגיגה ואומרים, וואו, איזה יופי. תראה, חיי, עוד 2-3 דקות, והירקות כבר אני מרגיש שהם רכים. בוא'נה, אתה יודע, זה קטע יצור של יין. אתה כל יום מכין דג, מקבל אותו. מכין אותו, מגיש אותו, כל יום, נכון? מוכר אותו. תחשוב שהיית כמה חודשים רק מקבל דגים, כמה חודשים רק מכין אותם, וכמה חודשים רק מגיש אותם. אני משעמם. עד לך משעמם. אני משעמם. אבל זה ככה. אבל אל תגלה להם, לבוצרים האלה. חיים. חיים. הרוטב עכשיו נהיה סמיך, אתה רואה כבר אין לנו הרבה נוזלים, הכל הצטמצם. טוב. זהו, אני מוכן. מאיפה אני יכול לטעום? רגע, תירגע, מה אני מוכן? אנחנו יורדים למטה, אני יכול, מה הוא אומר אליך? אפשר אתה... פה, רוגעתי פה. ראיתי אותך... בוא, יושב, אנחנו בישלנו ביין הלבן, אנחנו נשתה יין אדום, אתה מסכים? מה, אדום ודגים? אדום ודגים, כן. היום כבר מותר, אתה יודע, התקדמו קצת. אוי, שזה איך טוב יש לזה אידי. מצאתי אחד. תגיד, מה אתה מוכר יין? לפי הצליל? אתה בוחר יין לפי הצליל? אז בוא אני אספר לך משהו. כשמשיקים את הכוס, אז משיקים אותה. למה? כי יין גם מריחים, גם טועמים, גם הוא צריך לשמוע את המנגינה. וואי, איזה פאק יש לך, אה? איזה צליל! וואו. ריח הצליל. איזה דבר. ואתה... מה זה? אני לא יודע מה זה אומר אצלך. שרושם מעל המים, אמרתי לך. שרושם מעל המים. חיים.
גדי, תעשה הר יפה. אנחנו עוברים בתוכניות טלוויזיה. מושלם.